באותו זמן, שנת הלימודים הגרמנית מתחילה בפסח. היטלר הגיע לשלטון בינואר, ניצח בבחירות במרס. מרס-אפריל השלטון הנאצי התחיל להתבסס. ובאותו זמן בדיוק אני הייתי צריך לעבור מבית הספר היסודי לגימנסיה. גימנסיה גרמנית התחילה בכיתה ה', וכמובן הייתי צריך ללמוד בגימנסיה הומניסטית כנ"ל, לטינית, יוונית, עתיקה וכו'. והיו כאלה 3 בעיר, ואבא שלי שקל והחליט לשלוח אותי לגימנסיה קתולית. למה קתולית? הקתולים היו מיעוט בהנובר. הנובר הייתה עיר פרוטסטנטית. וחשב שבהנובר קתולים בתור מיעוט יהיו פחות אנטישמים. ואכן, באתי לכיתה, המורה המחנך היה כומר קתולי. זוכר את היום הראשון שהוא פתח. היה רוב קטן קתולי, היה מיעוט גדול פרוטסטנטי, ואני הייתי היהודי היחידי בכל הגימנסיה. וביום הראשון המחנך פותח את היומן, מתחיל לקרוא את השמות, ושם הרי כתוב גם דת. רואה יהודי, אורו פניו, הוא התחיל לקרוא בראשית ברא אלוהים את השמיים והארץ. לא ידעתי על מה הוא מדבר, והתביישתי נורא. אבל הסתדרתי, הייתי תמיד התלמיד הכי טוב בכיתה. ולאט לאט גרמניה השתנתה גם למראית עין. ראו את זה. פתאום יום אחד עשו חרם על חנויות יהודיות. למען האמת ההיסטורית התחילו בזה היהודים באמריקה, שהם התחילו חרם על גרמניה, ואז גבלס ארגן בתשובה חרם על היהודים בגרמניה. כמובן שבאותו יום אבא שלי לא שלח אותי לבית ספר. יום אחד המחנך קרא לי אחרי השיעורים, הוא אמר לי, אורי, הלמוט היה שמי, אם מישהו יתנכל לך על רקע זה שאתה יהודי, תבוא ישר אליי, אני אטפל בזה. אז לא, היה כיתה, היו 2 בנים של סרן בצבא, שזה היה בכלל בגרמניה, היה משהו לגמרי מיוחד, וכל מיני אנשים כאלה, והסתדרתי טוב בכיתה שלי. הייתי תמיד הכי טוב, בייחוד בלטינית ובחשבון. מה קרה עם זה בחשבון? אני לא יודע, אבל אני יכולתי, עוד לפני שהמורה אמרת שאלה, הייתה לי התשובה. ואני גם בספרות גרמנית למדתי טוב, וכל מיני דברים כאלה.